אז מה קורה חברים? היום אנחנו בסרטון 2, כן, בואו נתחיל בקרב. מחר עומדים אולי לקנות לי בלדים חדשים. זה פגסוס, אמרתי לכם, קוסמי, אל דרגו אורס ונמסיס, ואפשר גם סקירות הבית, ממש טובה. כל זה מהירות. וטוב, יאללה, בואו נתחיל. טוב, גל, הנה אל דרגו, ואנחנו נשגר את זה ביד. אני לא בטוח שזה ינתח, אבל בואו ננסה. זהו, לא. זאת לא כל כך חזקה. יאללה, מגלגל את הנמסיס. כאילו, רגע, לא הייתה לי שיגור טוב. רגע, הנה. גלגל. הנה. תרגעו שנייה, אני אפתח את זה. וואו, הנה, עכשיו זה מדהים. וואי, זה טוב. גלגלו. הנה, וואו. עכשיו זה טוב מאוד. עכשיו נשים את אל דרגו. נראה מי עולה לגמר שלנו היום. בואו נראה. אל דרגו הוא ממש חזק. הוא היה לי לפחות איזה, אני אומר, אולי 30 שקל. כן, 30 שקל הוא עלה לי. ועכשיו, ומי ניצח? נמסיס. כן, נמסיס ניצחה. אז נמסיס קרוי עולה לגמר. הנה היא פה, הנה פה. אתם לא תראו אותה, אבל הנה היא. רגע, היא פה. טוב, ויאללה, בואו נעשה עוד קרב. גל. פגסוס נגד אל דרגו אורס. גלגלו. חברים, אל דרגו. נו. איך קוראים לו? וואו, ראיתם איזה עייפות? אל דרגו חזק. הוא העיף את פגסוס. פגסוס הוא ממש טוב פה. הוא ממש טוב, כאילו, אפילו בדשא. מסתובב ממש חזק. טוב, ויאללה, בואו נעשה שוב פעם. פגסוס נגד אל דרגו. נראה אם הוא שוב פעם העיף אותי. חברים, מטורף. וואי. לא הייתה לי שיגור טוב. גלגלו. וואו, עוד העיפות של אל דרגו אורס. ווואו, הוא עדיין ממשיך להסתובב, חברים, זה מדהים. אבל אל דרגו עדיין ניצח, תסתכלו, הבלייד כמעט הכי חזק. אבל אל דרגו מטאור הוא ממש חזק, אבא שלי הזמין אותו. כאילו, אני לא בטוח אם זה באמת אל דרגו מטאור, אבל יאללה, נגדיר אותם שיהיה. ועכשיו אל דרגו. אין, אל דרגו הזה חזק, חברים. ונראה מי ינצח. יו. ואל דרגו ניצח. אל דרגו אורס ניצח. וזה ממש כיף. כן, אני יודע. ואל דרגו עולה לגמר. ועכשיו ניקח מישהו מהגמר עם פגסוס. גלקסי. כאילו לא גלקסי. קוסמי. עכשיו נשגר את אל דרגו אורס. זה עכשיו פגסוס. פגסוס הוא גם חזק. וחברים, זה מי שכל הבליידים ניצחו, אז אתם יודעים מה קורה. נגמר הסרטון, כאילו, אבל בשבילכם חברים, בגלל שאתם אוהבים בלייד, אני אעשה לכם עוד קרב. עוד 5 קרבים. גלגלו. הנה. וואו, חברים, זה העייפות שלו תוך כמה דקות. לא, שזה לא. וואו, אומייגאד, הוא קיפל אותו עכשיו. טוב, אל דרגו עדיין הפסיד. עכשיו בואו ונחזור ויאללה, בואו נעשה. יאללה, הנה. יאללה. גלגלו. ואת אל דרגו אורס ביד. אני לא יודע שזה יעבוד.
עזבו, הוא לא כמו הדרגו מטאור. טוב, נתראה בסרטון הבא, יאללה ביי.